מי שיודע מה זה דגים, צמחים טורפים, אז הנה לכם בבקשה. יש פה צמחים טורפים, ולפי דעתי זה מאוד מגניב, אפשר ללמוד מזה הרבה. אתם רואים, יש להם פה ממש שיניים. הנה, אני אתן לכם דוגמה. עכשיו אני הולך לשים לו משהו קטן, ותראו איך הוא אוכל אותו. עכשיו הוא ינגס אותו כנראה. הם חשים במזון. הנה, לעס אותו, פשוט לעס את הפרח. עכשיו ננסה לשלוף את הפרח, כמו שראיתם. עוד הפעם, זה לא משהו שהם כן מצליחים לאכול, אבל הם בהחלט מנסים. אני אראה לכם פה דוגמה יותר ברורה. לוקח את הוורד, לוקח את הצד השני שלו, מראה לכם, שם פה בפתוח, ראיתם? הוא ניסה לאכול אותו אבל הוא לא הצליח. שוב לוקח, שם בפתוח אחר. הוא כן בהחלט ינסה עכשיו לאכול אותו. הנה, ראיתם איך הוא סגר עליו? אוקיי, אז ככה נראים צמחים טורפים. כמו שאתם רואים, הוא כבר סגר את הפה, זה פתוח. אז בבקשה, צמחים טורפים, ככה זה נראה. הם טורפים את ה... את ה... את ה... את מה שהם רואים. אתן לכם עוד דוגמה. בבקשה. לא, יש פה כאלה גם רדומים, אבל בסדר. באופן עקרוני הבנתם מה זה צמחים טורפים. אני שמח ככה שיצא לי להסביר לכם קצת, ותודה שצפיתם בנו. יום טוב, מוזמנים לשתף ולעקור, ונראה לכם עוד מגוון צמחים טורפים.